Maroon 5, This Love. ואנחנו ממשיכים בשירות אקו-לייף לכם ההורים שמחפשים פתרונות יצירתיים לילדים בחופשת הקיץ. אנחנו כבר ממש לפני סיום כי החופשה עומדת להתחיל, מה לעשות, והיום אנחנו עם קייטנת טבע והישרדות או משהו באזור של אוניברסיטת תל אביב. אנחנו נקבל את הפרטים מאלון אפק שנושא באחריות הגדולה של מנהל קייטנות אוניברסיטת תל אביב שרבות הן. שלום אלון. צהריים טובים, שלום. אלפי ילדים תחת חסותך בקיץ. כן, כן, כל שערה לבנה הרווחתי ביושר. אוקיי, אז באמת אתה אמרת לי קודם, זאת הקייטנה הגדולה בארץ מבחינת כמות הילדים? האמת היא שלא ביררתי לפרטים לגבי כולם, אבל היא נחשבת אחת הגדולות, ואני מתאר לעצמי שהיא הגדולה שבהם, כן. אז מבין כל הקייטנות שמתרחשות באוניברסיטת תל אביב, אנחנו רוצים לדבר על מין מסלול אחד, מסלול הטבע וההישרדות, שיש בו, אני הבנתי, שתי קייטנות, טבע וסביבה והישרדות בטבע. בדיוק. בקייטנת אוניברסיטת תל אביב באמת יש לנו 72 מגמות שונות, ואפשר לומר שחוד החנית בשנתיים האחרונות הם שתי קייטנות, אחת מהן נקראת טבע הסביבה, כי לומדים בחוויה לילדים שמסיימים כיתות ג' ד', המסלול השני נקרא הישרדות בטבע, פחות מפחיד ממה שזה נשמע ויותר ידידותי, למסיימי כיתות A עד ז', ויש לנו רק בשני המסלולים האלה מעל 200 ילדים בקיץ, שחוזרים מדי שנה, וזה באמת מסלולים יחסית חדשים. אז בוא תספר לי מה זה הישרדות בטבע, זה לא כמו שאני חשבתי, שלוקחים אותם, זורקים אותם במדבר, אומרים להם תחזרו בעוד שבועיים. לא במדבר ולא על אי, אזור מסוים, נכון. קודם כל הקייטנה עצמה שהיא חלק מהקייטנות שלנו ובמקביל אליהן היא 15 ימי פעילות, במסגרתם במשך 6 ימים אנחנו יוצאים לטיולים מרתקים, יש לומר. רגע, אני עוצרת אותך, 15 ימי פעילות זה 3 שבועות? זה 3 שבועות של 5 ימים בשבוע. בסדר. נכון, ככה אנחנו עובדים. ובאמת הפעילות היא מאוד מאוד מגוונת, מאוד מרתקת. במשך 6 ימים אנחנו יוצאים לטיולים שמשלבים הרבה מאוד, מה שנקרא, מהנחל אל הים, עם התנסות חווייתית, שמבוססת על עקרנות הישרדות בטבע, אבל לא ברמת זורקים אותם בשטח, אלא יותר בנושא של הכרת נוף, מגוון ביולוגי, הכרת הצומח שלנו. אנחנו משתפים פעולה עם הארגונים הירוקים בארץ, עם מחמ"לי, עם מועצה לישראל יפה, ובאמת עוסקים בפעילות אקולוגית וירוקה ברחוב. אתם גם עושים ניקיון חופים, זה גם קשור? נכון, חלק מאוד גדול של הפעילות שלנו היא ניקיון חופים. אנחנו עובדים עם מספר גופים ומשתפים איתם פעולה. הכל בא ביחד עם הסברים, ביחד עם טיולים, ביחד עם הכרת השטח. מי מעביר באמת את הטיולים והסדנאות? מעבירים אנשי מקצוע מובילים בארץ מאותם ארגונים ואותם גופים, כולם אקדמיים, כולם איכותיים מאוד, נבחרו בקפידה. והם באמת אנשי מקצוע יוצאים מגדר הרגיל. זה נשמע כמו פינת שידוכים לרגע, שאמרת אקדמיים ואיכותיים, צריך להגיד אירופאים. לא אמרתי לא בשבת, אבל זה בסדר. אוקיי, בסדר. אז דיברנו באמת על קבוצות מאוד, על המון ילדים, 200 ילדים, כמה ילדים יש בקבוצה כזאת, איך בצעת החלוקה זה לפי גילאים? אנחנו מחלקים אותם לפי גילאים, כיתות ג' וד' הם לחוד, כיתות A וו' לחוד, על כל 10 ילדים יש לנו מדריך בוגר בחוגים האלה, אנחנו מקפידים מאוד על כל נושא הבטיחות והביטחון, עם כל הכבוד להנאה ולכיף של הילדים. זה גם עוד קלישאה לשיחה שלנו, התפקיד שלנו זה קודם כל להחזיר אותם הביתה בשלום. אינה קלישאה כלל, קלישאה חשובה. מאוד, הכי חשובה. במיוחד שאתה דיברת על השערות הלבנות שלך. נכון. אז זו המטרה המרכזית, ואחר כך יש מטרות זניחות ושוליות, כמו שהילדים ייהנו, ילמדו, ובאמת יש פה נושא מאוד מאוד ערכי וחינוכי, ואנחנו לא מזלזלים בו, למרות שאנחנו לא מתביישים שאנחנו גם קייטנה. לא צריכים להתבייש, קייטנה זה אין מה לעשות, כן. אז תן לנו קצת פרטים ככה פרקטיים לסיום, מתי מתחילה הקייטנה הזאת, כמה היא עולה? אנחנו מתחילים ב4 ביולי, עד ה-22 ליולי זה המחזור הראשון, שממש ממש ממש מלא ברגעים אלה, ואולי אפשר לתפוס את המקומות תגידו שרונית שלך אתכם. רונית שלך אתכם, בדיוק. וב-25 ביולי עד ה-12 באוגוסט, שמעט מאוד קייטנות פתוחות בתקופה הזאת, היא גם פתרון לרוב אוגוסט. יש לנו את המחזור השני, ובו נותרו עוד מקומות, אז ניתן להזדרז. שאלה אחרונה פרקטית, יש עלות מהר? כמה זה עולה? העלות היא שונה, כי יש לנו עד שעה 1 ועד שעה 3:30, אבל זה נע בין 2,200 ל-2,600, לא כולל הסעות. זהו, רציתי לשאול, יש גם אפשרות להסעות? יש אפשרות, יש לנו ילדים שמגיעים מראש העין, מכבים, שוהם, רעות ועד נתניה, כולל 28 קווי הסעה מסודרים ומאורגנים מכל הארץ כמעט.
אלון, אני מאחלת לך שתגיע ל-1 בספטמבר עם אוויר ודופק. תודה. שמח וטוב לב, ושיהיה לך קיץ קל, ותודה על השיחה הזאת. מנהל, מן הסתם מידע אפשר לקבל באתר של מה? נכון, אתר שלנו של מרכז הספורט ושל הקייטנות שלנו באוניברסיטת תל אביב, ספורטס, עם S בסוף, מקף אמצעי, center.co.il, יש שם פרטים מדויקים על כל נושא הקייטנות שלנו. ספורטס, מקף אמצעי, center.co.il.